ואחר כך התחילו, ב-29 לקחו אותנו לכפר יחזקאל, כי פה היה מאורעות. שרפו את הגורן, את הכל, והיינו 6 שבועות בגבע, ובעלייה בגבע ישנו. רק הילדים? כן. ההורים היו באים לבקר אתכם? לא, אבא שלי הוא הכניס, הוא עבד במכונת דייש, אתה יודע מה זה מכונת דייש? שהיה טרקטור עם רצועה ושהניעו. והוא לא חיכה מספיק מהר שיעצור התוף, אז הוא פיצץ לו פה את האצבעות, אז הוא לא היה יכול להיות לוחם. אז הוא היה איתנו שם. ישנו שם בעלייה, בגבע. זהו, ואחר כך, שזה נגמר, אחרי שהם... אז היה רק בית ילדים וחדר אוכל, אז בדיוק חנכו את החדר אוכל של הגדולים. פה בחפצ'ינו? כן. לא ראית אף פעם את הזה? חדר אוכל שהיה שם ליד המגרש? לא, של עכשיו, של היום, איפה שהיום, אבל הוא לא היה במתכונת של היום, הגדילו אותו, הוא היה קטן הרבה יותר. זהו. בחדר אוכל שלנו היה איפה שעכשיו איפה שהמגרש טניס עכשיו. זה היה חדר אוכל מצריף. שם היה חדר אוכל ושם היה, שם בישלו בשבילנו. של הבית ספר, לא של הגן. לא של הגן, של הגן זה היה, זה היה איפה שעכשיו בנו שם הבית של פעוטון מתחת לזה. מצד השני היה בדיוק שם היה צריף,